תודה רבה פול. תמיד יש כמה מילות פתיחה ואתה אומר כמה כיף לך, כמה אתה מתרגש, אז האמת שגם כיף לי ואני גם מתרגש, כי הייתי בין אלה שהקימו את כל הקורס הזה לפני, בתיה, מתי זה היה? 13 שנה? 14 שנה? 17? מי סופר? חמישה עשר אני חושב. והתחלנו את זה פה בדן קיסריה, אחרי זה עברנו לכל מיני מקומות אחרים. אז זה בהחלט מרגש לבוא לפה ולפגוש אנשים חדשים, פרצופים חדשים, וקרדיולוגיה שהשתנתה לגמרי. אני יכול להגיד לכם שמלפני 15 שנה להיום, העולם השתנה לגמרי בקרדיולוגיה, דווקא בתחום שאני עומד לדבר איתכם עכשיו, השינויים קצת יותר מתונים כפי שאתם תראו בהמשך. אני רוצה לדבר איתכם על כמה נושאים, אי אפשר להקיף את כל התוכן ואת כל הספרות, ואני אנסה לשים את הנקודות המרכזיות בתחום הזה של מה שנקרא stable angina. אז קודם כל נדבר על מה שנקרא risk stratification, איך אתה בודק וקובע מה הסיכון של החולה שלך, מתי אנחנו עושים רווסקולריזציה לסימפטומים לעומת רווסקולריזציה לפרוגנוזה, והדיונים האלה בטח נעשים בכל מחלקה ומחלקה. העימות ארוך הטווח עם הכירורגים לגבי PCI, קבג' מתי זה ומתי לא, וכמה דגות לגבי הגיידליינס אי אפשר. אז קודם כל, אנחנו יודעים כבר משנות ה-70-80, איך אתה קובע מה הפרוגנוזה של חולה. וכשאתה מסתכל על חולה במרפאה, בחדר צינטור, ביחידה, יש כמה מרכיבים שמאוד חשובים להעריך. דבר ראשון, תפקוד הלב. תפקוד הלב הוא אחד המדדים הפרוגנוסטיים הכי חשובים שיש. הפרוגנוזה של חולה עם אג'קשן פרקשן 60, זה לא הפרוגנוזה של חולה עם אג'קשן פרקשן 15. דבר שני, זה חומרת המחלה הקורונרית. כמה אורכים, מה ההתפשטות, ואני אראה לכם הרבה מאוד עבודות, שבעצם יש קורלציה אחד לאחד בין חומרת המחלה הכלילית לפרוגנוזה. הדבר השלישי שדיברו עליו הרבה שנים, ואנחנו עוד לא יודעים לאכול אותו, זה מה שאנחנו קוראים פלאק אינסטביליטי. פעם חשבנו שהיצירות ככל שהיא עולה, פלאק נקרע וכן הלאה, היום אנחנו יודעים שהקורלציה היא לא ברורה, יש הרבה פקטורים נוספים שגורמים לאינסטביליות של הפלאק, כל התיאוריות האינפלמטוריות למיניהם, הציטוקינים וכן הלאה, ונדבר קצת על זה, ואחרי זה נדבר קצת על קומורבידיטיז אחרים. אז כמו שאתם יכולים לראות פה, כבר בעבודות בשנות ה-90, circulation, ראו שאם אתה מסתכל על ה-survival, אתה מסתכל על דברים פשוטים, ST depression, כמה ST depression יש לי וכן הלאה, אנחנו יכולים לקבוע פרוגנוזה. אתה מסתכל על מספר האורקים ועל ה-ejection fraction, רק שני הפרמטרים האלה בגרף התחתון, אתם רואים, ככל שה-ejection fraction יותר נמוך, ככל שיש לך יותר אורקים, הפרוגנוזה יותר גרועה. וזה חשוב מאוד כשאתה מעריך את הפרוגנוזה של החולה. עבודה מאוד חשובה של החממוביץ', אני אף פעם לא יודע איך לקרוא את השם שלו, זה היה איך אתה קובע את הפרוגנוזה על פי כמה מיוקרד יש לך בסיכון, והיום יש מקומות שמקמתים לך בצורה משמעותית כמה האזור איסקמי לעומת כל המיוקרד, זאת אומרת area at risk. והאריה את ריסק בין עד 5%, 5-15% וכן הלאה, נותן לך מדדים האם אתה צריך לעשות רווסקולריזציה ומה הפרוגנוזה של החולה. הדבר הנוסף שדיברנו ושעבר הרבה מאוד עבודות ואני לא אכנס אליו זה פה, זה בעצם מה קורה לפלאק אינסטביליטי. למה פלאק נעשה מפלאק שהוא עם קאפ מאוד עבה, פיברו אתרומטוטי, לפלאק יש לנו, נראה את זה פה, שהקאפ שלו נקרא, אנחנו רואים פה את הקולסטרול, את הקולסטרול אסטר, וברגע שיש לנו פלאק דק ביותר, או קאפ דק ביותר, הפלאק הזה הוא הרבה יותר וולנרבל, ועל הוולנרביליטי של הפלאקים היו הרבה מאוד עבודות, כולל הורייזן וכן הלאה, היו הרבה מאוד חברות סטארט-אפ, כולל בארץ, מי שירצה לקרוא את ההיסטוריה של הסטארט-אפים, חברת טופסטין, שפיתחה MRI ממוזער על קתטר שיוכל לחזות את האובי של הקאפ כדי לדעת מה הסיכויים של הזה להיקרה, ולצערי כל הדברים האלה נכשלו. ואתם רואים שיש הבדל, למרות שזו אותה יצירות, בין פלאק יציב, פיברוטי קשה, מוצר מאוד,
לבין פלאג שיכול להיות פחות מוצר, אבל הקאפ שלו מאוד מאוד דק ויכול להיקרא, ואנחנו יודעים שההבדל בין זה לזה, זה חולה שיכול למות בסביבה טובה וימצאו את זה בפוסט מורטם, והחולה הזה שיכול להסתמן או כסטמי או כננסטמי ולמות. כשאנחנו מדברים בכלל על רווסקולריזציה, אנחנו מדברים על שתי מטרות, לשפר את הסימפטומים ואת איכות החיים, ולשפר את תוחלת החיים. וכשאתם תהיו בקליניקות ובמרפאות ובכל מקום, אלה בעצם הדברים שיעמדו לפניכם, כי כל הנושא של רווסקולריזציה הוא מאוד משמעותי, ואז נשאל תמיד השאלה האם אתה רוצה לשפר את איכות החיים של החולה, תוחלת החיים, איך אתה מעריך כמה אתה יכול לשפר באיכות החיים, ואיך אתה משפר את תוחלת החיים. איכות חיים זה יותר בעייתי, זה סימפטומים, quality of life, ויש לנו soft endpoints, ופיתחו לצורך זה angina questionnaire, ואתם מכירים את הקלסיפיקציה של angina מ-1 עד 4, את ה-quality of life scales, ואתם תראו שדי קשה להעריך איכות חיים. תוחלת חיים יותר קל להעריך, זה מוות, MI וכן הלאה, זה hard endpoint, ויותר קל להעריך, ונראה לגבי שניהם. אז בתחילת הדרך ניסינו לראות האם אנחנו יכולים לשפר תוצאים של איכות חיים. ברי זה אחד המחקרים המפורסמים, ואני אתעסק איתכם, נציג פה 5-6 מחקרים, אבל באמת הבסיסיים שביניהם, מחקר שפורסם בניו אינגלנד בשנת 2009, לקחו את החולים עם סכרת, כי זה הקבוצה הכי גדולה, חצי עברו קאבג', חצי עברו PCI עם אופטימל מדיקל תרפי, ואתם בהחלט יכולים לראות שהאנג'יינה בחולים האלה, זה המדיקל תרפי וזה האנג'יינה, זה מספר האורקים, ואתם רואים שיש ירידה משמעותית באנג'יינה. מחקר אחר, שהוא מחקר הקארד, שנדבר עליו משמעותית, הראה שאם אתה הולך לאורך כמה שנים, בסופו של דבר, אחרי 5-6 שנים, אתה מאבד את האפקט ההגנתי מבחינת אנג'יינה. חלק מזה זה בגלל שלמעלה משליש מהחולים בסופו של דבר עברו צנתור, פה זה הגרפים, הם intention to treat, ותזכרו שזה אחת הבעיות בסטאדי גדול, שאתה עוקב אחריו לפי intention to treat, זאת אומרת, איך שעשית להם את הרנדומיזציה. אבל אם בסופו של דבר חצי מהחולים יעברו צנתור, עדיין באנליזה הם intention to treat שמרני, אז צריך תמיד לקחת בחשבון איך שאתם מסתכלים, אבל גם שם אנחנו רואים שה-freedom of angina הוא משמעותי, זה לפני וזה אחרי הזמן, ואתם רואים שהאפקט הזה עם הזמן הולך ונעלם. אם אנחנו רואים הרבה מאוד מחקרים עד הנושא, עד העניין של הקארג' ותכף נגיע אליו, angina quality of life לשנה, אנחנו רואים שבמרבית המחקרים PCI היה הרבה יותר טוב מבחינת quality of life, PCI היה הרבה יותר מבחינת angina, וגם exercise test, PCI היה יותר טוב. זאת אומרת, אין ספק ש-PCI, וזה עוד בעידן של לפני סטנטים ולפני דרגלוטינג סטנט וכן הלאה, משפר את כל הדברים האלה ומשפר גם את האנג'יינה. גם המחקר של פיים שנגיע אליו יותר מאוחר, שזה המחקר שהכניס את ה-FFR ונתייחס אליו בהמשך, הראה שזה הבייסליין, ואחרי 30 יום אתם רואים באדום את החולים שקיבלו מדיקל תרפי, ובכחול את החולים שעברו PCI ומדיקל תרפי, ויש ירידה דרסטית באנג'יינה כמעט ב-50% מהמקרים. אז אתם יכולים בצורה די שקטה להגיד שחולה שהוא אנגינוטי ויש לו אנג'יינה טיפוסית, PCI יכול לשפר אותו משמעותית, ואחרי הרבה מאוד מאבקים זה נכנס לגיידליינס ב-2011 כ-1A, שקאבג' ו-PCI משפרים סימפטומים בחולים שיש להם מצירות מעבר ל-70%. למה נקבע 70%? זה סיפור ארוך מאוד, אבל בזמנו, ואנחנו חיים איתו עד היום בעצם, כאבן מוצא. ולמה זה נקבע? כי בזמנו, כשהתחלנו לצנתר, הקתטרים היו מאוד גדולים, היה קשה להעריך את היצירויות, וניסו אז להעריך אם יש pressure gradient משני צידי היצירות. ברור שאם יש יצירות משמעותית, מעבר ליצירות יש לחץ הרבה יותר קטן, וראו שבערך בסביבות 70% מתחיל להיות מפל. עד 70% יצירות
כמעט אין ירידה בלחץ הדיסטלי של העורק הכלילי. וה-70% הזה נשאר הרבה מאוד שנים, עם המודיפיקציות נדבר עכשיו, של בדיקות פיזיולוגיות כמו FFR, IFR וכן הלאה. כשלקחו ודיברו על אימפרוב סימפטומים, כשיש לנו יותר מעורק אחד וכן הלאה, למרות Good Medical Treatment, דיברו על 2AC, אבל אז הוסיפו גם את הנושא של Patient Preference. זאת אומרת, איפשהו הגיידליין ידעו להתמודד עם זה, שלמרות שאתה לא משפר תוחלת חיים, אם החולה רוצה, אז בהחלט יש מקום להמליץ. אז אם אני מסכם, רוב העבודות מראות ש-PCI בחולים, ואני מדבר כרגע על Stable Angina, אני לא נכנס בכלל ל-Acute Coronary Syndrome בהרצאה הזאת, בכל הסופט אנפוינט שבדקנו, מהברי וצפונה, אנחנו משפרים אנג'יינה בסביבות 50%, כאשר עם הזמן האפקט הזה הולך ודוהה. שאלה גדולה, האם אנחנו משפרים גם פרוגנוזה? ופרוגנוזה זה כבר יותר קשה, יותר קשה להוכיח, מצד שני יותר קל לשפוט, כי אנחנו מדברים פה על hard endpoints, death, MI וכן הלאה. ואם אנחנו חוזרים לאותו ברי שדיברנו עליו קודם, אנחנו רואים שבעצם אין שום הבדל בסרווייבל בין חולים שעברו צינטור לבין חולים שטופלו מדיקל תרפי, ואם אנחנו מסתכלים על הצורך בהתערבויות, ואם אנחנו מסתכלים death, MI או stroke, זה המקום שקראו לו MACE בזמנו, major adverse cardiac event, שהmajor adverse cardiac event היו death, MI וstroke, אחרי זה שינו את זה למאקי, דברים נוספים, אנחנו רואים שבעצם אין הבדל בין medical therapy ובין revascularization, וזה די הפריע לנו. אבל אני מזכיר לכם, זה סטאדי שב-2009 הוא היה בעידן הסטנטים, רובו בסטנטים לא מצופים, חלקו אפילו בבלונים, כך שצריך לזכור את המגבלות שהיו אז ובחולים סוכרתיים, אבל צריך לזכור וצריך להיות כנים עם עצמנו שבחולים עם stable angina pectoris, אנחנו לא מעריכים את תוחלת החיים של החולים. וזו נקודה שאנחנו צריכים לזכור ולדעת. אם אנחנו מסתכלים שוב על המדיקל תרפי לעומת רווסקולריזיישן, בקבוצה של ה-PCI אין הבדל, אבל שמו לב שם, שאם אנחנו מסתכלים על הקבוצה של הקאבג', בקבוצה של הקאבג' כן היה הבדל משמעותי, ואם עשינו לחולים האלה רווסקולריזציה, הייתה ירידה משמעותית גם ב-MI וגם בתמותה, וזה היה כלי בידיים של הכירורגים להגיד בחולים סוכרתיים, אם אנחנו הולכים לסרווייבל, לקורונרי בייפס, יש עדיפות מבחינת הסרווייבל, ונראה שהתוצאות האלה הם לא רק ב-2009, הם גם חזרו בהמשך. מה שראו יותר מזה, וזה התחלתי להגיד לכם קודם, שבעצם ככל שהאזור האיסכמי גדול יותר, ככה אנחנו משפרים יותר את הפרוגנוזה. אם יש לנו איסכמיה של 1-5%, וזה שקופית מאוד חשובה, אנחנו רואים שגם הסיכון לתמותה הוא קטן ואין כמעט הבדלים, הוא בין 1.8 ל-1. אבל אם האזור האיסכמי הוא יותר מ-20% מהמיוקרד, הסיכון לתמותה, medical therapy הוא 6.7 לעומת 2, כמעט פי 3. כלומר, כשאתם מעריכים האם יש מקום לטפל בחולה איסכמי, אחד הפקטורים המאוד משמעותיים, זה כמה איסכמיה יש לחולה. לא רק החומרה, אלא הגודל יחסית לחדר השמאלי, ואני אומר, לשמחתי אני רואה לא מעט מעבדות בארץ שאתה קורא את הדוחות, הם אומרים לך, יש לי 15% מחדר השמאלי, 10%, וזה מאוד עוזר בתהליך קבלת ההחלטות. אם אנחנו מסתכלים על העולם לפני הקארג' וזה מטה-אנליזיס של 11 מחקרים שבדקו, האם אנחנו צריכים לעשות PTCA ואז זה העידן של ה-Bare Metal Stent בחולים האלה, 3,000 חולים, אבל זה הרבה מאוד מחקרים, אנחנו רואים שבעצם מבחינת תמותה אין הבדל, תמותה קרדיאלית אין הבדל, קורונרי בייפס אין הבדל, ו-PCI הוא
פחות טוב מאשר מדיקל מנג'מנט. צריך לזכור ולהיות הוגנים עם עצמנו, אמנם לא משמעותי מבחינה סטטיסטית, אבל לפחות יש נטייה קלה בכיוון הזה. קונפירם היה סטאדי מאוד חשוב גם של מין, ששוב הראה שההבדלים הם מאוד משמעותיים ככל שהמחלה יותר מפושטת, ואם אתם רואים בסינגל וסל דיזיז אין הבדל, דאבל וסל דיזיז ההבדל יותר גדול, וטריפל וסל דיזיז ההבדל יותר משמעותי, ולכן כשאתם מעריכים כן יש מקום לניתוח, אין מקום לניתוח, מקום להתערבות וכן הלאה, חומרת המחלה ומספר הכלים הם פקטורים מאוד משמעותיים, כמו גם ציינתי בהתחלה, תפקוד החדר השמאלי. הקארג' היה אחד הרנדומייז סטאדי שנתן לנו בומס מאוד רציני בפנים, וערער לחלוטין את התפיסה ואת האמונה ב-PTCA, כי אני מתחיל בשקופית הסופית של הקארג', מחקר שהתפרסם ב-2007, אבל יש לו הדים עד היום וצוטט מיליוני פעמים, ומה שהקארג' הזה עשה, זה אמר בואו ניקח חולים על אופטימל מדיקל תרפי, נצנתר אותם, חצי מהם נעקוב אחריהם וניתן להם את הטיפול הטוב ביותר, וחצי נלך לרווסקולריזציה, ובסופו של דבר אתם רואים אחרי 5 ו-7 שנים, אין הבדל. וזה מחקר שהיכה בתדהמה את כולנו, מי שחי בתקופה הזאת, כל הכנסים דיברו על הקארג' הניו יורק טיימס והטיימס וכן הלאה, אמרו שאנחנו מצנתרים יותר, וזה כמעט המחקר שיגבור את חדר הצנתור. כמובן שהמחקר הזה עורר שערות רבות, ואני אראה להם חלק מהמחאות שהיו נגדו, אבל א', תסתכלו על המספרים, תוך 5-6 שנים מתים כ-20% מהחולים, וזה נכון היום גם בדרג סטאדי וכל הדברים האלה, אנחנו מדברים, וזה חולים עם סטייבל אנג'יינה, זאת אומרת אנחנו מדברים על מחלה שהיא מאוד משמעותית, וגם חולים עם סטייבל אנג'יינה, התמותה היא בסביבות 20% ל-5-6 שנים, ואם תסתכלו על העבודות של התרופות היא אותו דבר. אבל מה שקרה פה זה כמה דברים, ואני אחרי שנדבר בשבחם של אלה שעשו את זה, וזה לא היו מצנתרים, כמה מהביקורות, א', 33% מהחולים כן עברו בסופו של דבר PCI בשנה הראשונה. האנליזה פה, כמו שאמרתי לכם, intention to treat, אז בסדר, אז אלה שהיו עם המחקר אמרו בסדר, מי שתצטרך לצנתר, תצנתר אותו, אפילו שעברו שליש, זה לא משנה, אבל לא צריך את כולם. היתר אמרו, אז ממילא אתם צנתרים, אז למה לא לצנתר אותו, ואתם רואים חלק מ-Newsweek למשל, הייתה כתבה, the one world that can save your world, no. הסיתו את החולים כנגד הצנתורים, הרופאים מתנפלים והחולה צריך לעצור אותם, ו... זה שקופית שבאה כמחאה על חלק מהסטאדי הזה, צריך לדעת גם את זה. גייסו 35,000 חולים למחקר, מתוכם רק 8% היו eligible, ואז אמרו, רגע, איך אתם יכולים להסיק על 30,000 מזה שהכנסתם בקושי 8% מהחולים, ואתם רואים למה מתוך ה-30,000 הרבה מאוד לא היו eligible. דבר שני, זה הייתה קבוצה סלקטיבית, בעצם כבר צינטרת אותם. יכול להיות שאם לא היית מצנתר אותם, היית בבעיה יותר גדולה, אז צינטרת, אז את אלה שרצית להכניס, הכנסת, כי כבר היה לך את הצינטור, אז היית בייס, הכנסת רק את אלה שאתה רוצה, אז אתה לא יכול לצנתר את כולם וזה. היה הפופוליישן, היה לא ריסק, PCI היה רק 3% דרג לוטינג סטנד באותה תקופה, אז איך אתה יכול לשפוט לגבי מה שקורה היום? ההצלחה של PCI הייתה 93%, אני יכול להגיד לכם, שהייתה בעיה מאוד גדולה לגייס בסטאדי הזה, הם גייסו בעיקר ב-VA הוספיטל בארצות הברית, שזה בתי חולים עם יכולות פחות טובות, כי הבתי חולים האקדמיים והפרטיים לא רצו להיכנס למחקר הזה. אז, וכמובן, האופטימל מדיקל תרפי, נתנו להם תרופות בחינם, ובארצות הברית זה מאוד משנה, נתנו להם ויזיטס בחינם, ובחיים הרגילים, החולים לא מקבלים את האופטימל כמו שהם קיבלו שם. אז היו הרבה מאוד מחאות, אבל עדיין צריך לדעת שהקארג' סטאדי הוא סטאדי מאוד חשוב. גם בקארג' סטאדי היה בחור בשם שואו, שהלך ובדק את התמותה לפי האזור שנמצא בסיכון, היה סאב סטאדי שבדקו את טליום
ובדקו את האזורים, וגם פה ראו שאלה שיש להם למעלה מ-10% area at risk, היו בסיכון מאוד מאוד גבוה, לאוטם או major events, תוך 6-18 חודשים. כך ששוב, זה חוזר על עצמו, שהאזור, ופה אתם רואים reduction of ischemia associated with less death, לקחו את החולים ובדקו אלה שהיו בסטדיה הזה, והראו אלה שהצלחת לעשות הורדה משמעותית של האיסכמיה ואלה שלא, וראו שאלה שהיה להם moderate to severe איסכמיה, אלה שלא עשית ירידה משמעותית באיסכמיה, ואלה שהצלחת להוריד את האיסכמיה. אלה שהצלחת להוריד את האיסכמיה, היה שיפור משמעותי בפרוגנוזה שלהם. זאת אומרת, הפרוגנוזה היא בקורלציה לרמת האיסכמיה, ובקורלציה לכמות האיסכמיה, גם באותם חולים שנכללו בקארד סטאדי. במקביל לקארד סטאדי, רץ סטאדי אחר, שנקרא פיים, שקצת שינה לנו, כי אני אומר עוד פעם, העולם היה בבעיה, כמויות החולים עם סטייבל אנג'יינה, הם בערך 50-50. אם אתם מסתכלים היום על העולם, זה קצת השתנה. בזמנו היה יותר סטייבל, מאשר unstable או acute coronary syndrome, היום העולם הוא פלוס מינוס 50-50, אנחנו מדברים על כמות גדולה מאוד של חולים, ב-acute coronary syndrome הפתולוגיה יותר ברורה, plaque rupture, ברור לנו התהליך הטרומבוטי שקורה שם, ודי ברור לנו היום מכל המחקרים שהתערבות מוקדמת חשובה ביותר, אם זה סטמי מיידית ואם זה non-stemי כמה שיותר מוקדם. לא חייבת להיות מזה מצד אחד, ומצד שני כל הנושא של אנטי קואגולנטים, אנטי פלייטלטס וכן הלאה, כי המנגנון שם ברור. פה המנגנון, כמו שאמרתי, לא היה ברור, ואז חיפשנו סמנים שיגידו לנו אצל מי ואיך אנחנו מתערבים בחולים עם סטייבל אנג'יינה. יש לך פלאק 50, 70, 90, מי כן ומי לא. אז אמרנו אנג'יינה זה דבר אחד, אבל חיפשנו סמנים פרוגנוסטים נוספים, ואז עלה הנושא של ה-FFR. אני מניח שרובכם יודעים, אני לא רוצה להיכנס מחוסר זמן, אבל ראשי התיבות של FFR זה Functional Flow Reserve. אתה מנסה לבדוק מה היכולת המקסימלית של החולה, אחרי וזודילטציה עם אדנוזין במקרה הזה, ולראות האם יש לך עדות לאיסכמיה. הצורה היא די פשוטה, אתה בודק את הלחצים לפני ואחרי המתן של המקסימום וזודילטיישן, ומה שהפיים סטאדי הראה, מי שהעלה את כל הנושא זה בחור הולנדי, והפיים סטאדי הראה שבעצם באלף חולים, אם אתה עושה FFR guided intervention בחולים האלה, אתה יכול להוריד בצורה מאוד משמעותית, אנחנו מדברים על ירידה מאוד משמעותית של האיבנטס, את הסיכון לאורך זמן. וזה מבחינתנו חולל מהפכה, כי בפעם הראשונה היה לנו איזה מדד חצי אובייקטיבי מעבר לתלונות של החולים, להגיד לנו האם ההצרות הזאת חשובה או לא, כי כמו שאמרתי לכם, היו המון המון סטארט-אפים שניסו לאפיין את הוולנביליטי של הפלאק, מה הסיכויים של הפלאק להיקרה, ולצערנו כולם נכשלו. החל מסטארט-אפ מאוד מעניין, היה בחור יווני שברח לי השם שלו, רונן בטח יזכור, שפבלידס או משהו כזה, שטען שהפלאק הוא יותר חם, והוא הראה על ידי מדידה של הפלאק עצמו שהטמפרטורה בתוך הפלאק היא יותר חמה, ואז כבר פיתחו כל מיני דיווייסיס שאתה תוכל לבדוק עם הווייר את הטמפרטורה של הפלאק. מת. בדקו את הקומפוזיציה של הפלאק, לראות האם הפלאק הוא יותר פיברוטי, האם הוא יותר אטרומטוטי, האם יש יותר כולסטרול, כולסטרול אסטר, לא כל כך הצליח. ביקשו לראות האם יש מדדים אינפלמטוריים כאלה, והיה סטאדי מאוד גדול שניסה לקחת את כולם. בסך הכל, כל היכולות שלנו לראות וולנרביליטי ולנבא איזה פלאק יציב יקרה, לא היו טובים עד שהגיע הפיים סטאדי, ולאחר הצלחה של הפיים בסטאדי שנקרא פיים 2, והוא בעצם היה הסטאדי שהכניס את כל הנושא הזה לגיידליין, לקחו 1200 חולים, עשו לכולם FFR, אם היה לנו הצירות
שעם FFR מתחת ל-F8, בין לפני ואחרי, עשו להם רנדומיזציה למדיקל תרפי או PCI, והקבוצה שלהם FFR מעל 80, נתנו להם מדיקל תרפי, ומה שאנחנו ראינו, שני שליש היו בערך עם FFR מתחת ל-8, שליש היה עם FFR מעל, ואם אנחנו מסתכלים על שלושת העקומות, אלה שהיה להם FFR מעל 8, או אלה שהיו PCI, היו עם אותה פרוגנוזה, לעומת זה באדום, החולים שלא קיבלו טיפול. זאת אומרת, פעם ראשונה ראינו שבעצם, אם אתה עושה PCI עם מדיקל תרפי, אתה מעביר את החולה לאותה פרוגנוזה כמו שיש לו FFR מעל 0.8, וזו הייתה העדות הראשונה לזה, ש... ופה הקומפוזיט היה death, MI, unplanned hospitalization, ואנחנו רואים שהקאט-אוף של FFR כ-0.8, היה פעם הראשונה אבן שעזרה לנו. וזה שקופית סיכום מהכנס הזה, שמישהו נתן הרצאה ואמר, בעצם מה אנחנו שואלים את המצנתר? האם הלזיה גורמת לאיסקמיה, מעבר לדברים האלה? האם הלזיה אחראית לסימפטומים? והאם אני צריך לטפל בלזיה? ופה חלק מהדברים זה non-invasive test, stress echo אומר לנו אם יש לנו איסקמיה, PET יכול לעזור, היום הולכים ו-MRI, היום אני חושב תהיה מגמה ללכת לכיוון של אולי CT ו-CTFFR ולתכנן את ה-CTFFR לפני זה. השאלה, וכמובן, non-fractional flow reserve, FFR ו-IFR. והשאלה השנייה זה בעצם, ברגע שהחלטתי שאני צריך לעשות, איך אני מעריך את גודל העורק, את הקלפריט, איך אני מתכנן וכן הלאה, ואז ההדמיה היא שונה, יותר לכיוון של IVUS OCT, ולא ניכנס לנושא של ה-definition של ה-FFR. אתם רואים שבזמנו, הבחור ההולנדי קראו לו פילס ודברון, הם היו שני אלה שהתחילו וצריך לתת להם את הכבוד לזה, הם התחילו בהתחלה ב-FFR של 0.75, ובסופו של דבר התייצב היום על FFR 0.8, וזה הוכנס לגיידליינס בשנת 2011, ואתם רואים היום ש-FFR to identify hemodynamically relevant lesion הוא class 1A. כלומר, היום, לא יודע בכמה מעבדות זה נעשה, יש לזה עלויות וזמן וכן הלאה, אבל צריך לזכור שאם אנחנו מסתכלים על מדד אובייקטיבי, FFR הוא היום המדד האובייקטיבי היחידי, ויש לזה בעייתיות יותר גדולה במולטי-וסל דיזיז, או כשיש עורק עם כמה חסימות, לא ניכנס לזה כרגע, איך אתה עושה מדידה מחסימה לחסימה, אתה צריך לחזור על זה, לצורך זה יש לנו את ה-IFR, אבל עדיין הכלים האלה של FFR ו-IFR מהווים, וזה אחת, יש, אם תחפשו בספרות, יש הרבה אלגוריתמים של clinical presentation לגבי stable ו-non-unstable, ברגע ש-unstable angina, לקלפריט ליז'ן בכלל FFR לא מעניין אותך, אתה, יש לך עורק שנחסם, אתה הולך פותח אותו, אם יש לך non-calpריט ליז'ן, אז כמובן FFR הוא recommended, יש ויכוח גדול שאני מניח שתחשפו עליו, האם אתה עושה את זה מיד או בטווח יותר ארוך, אבל זה לא מענייננו כרגע. לגבי stable angina, אז אם יש לך severe lesion עוד פעם, אז FFR הוא לא כל כך recommended, אנחנו מדברים יותר על intermediate lesion, הגדרות הן בין 50-70%, ואז אם ה-FFR מעל 0.8, optimal medical therapy, כנה לגבי ה-IFR, שהמדדים שם שונים. זה פרק אחד שהוא פרק חשוב. פרק שני שהוא פרק שאתם כל הזמן תחיו איתו, זה PCI מול קבג'. כי במקביל להתפתחות ה-PCI, התפתח הקבג', הבעיה היא, אני לא יודע אם לקרוא לזה בעיה, שה-coronary intervention, המילורי התפתח בצורה הרבה יותר מהירה. אם אנחנו מסתכלים על השינויים שחלו ב-coronary bypass, אז אולי המכשירים יותר טובים, הידע יותר טוב, עברו מלימה אולי ל... פולי ארטריאל בחלק מהמקומות. השינויים לא היו דרמטיים, אם אנחנו מסתכלים על שנות ה-90 ועל 2017, כמעט אותה טכניקה. PCI זה עולם אחר, ולכן אנחנו היינו כל הזמן במרדף, איך אנחנו משווים בין שתי פרוצדורות שוויכוחים, ואני יכול להגיד לכם שחלק גדול מזה, היו ויכוחים סוערים מאוד, אני זוכר את עצמי בדיבייטים קשים מאוד מול חלק מהחירוגים הבכירים בארץ,
וחלק מזה גם הגיע לבית משפט. כי כירורג בא ואומר, אתה עשית PCI, החולה הזה נפטר, החולה הזה היה צריך ניתוח, ואתה מגיע לבית משפט, והיו לא מעט משפטים, כולל בארץ, במתח הזה שבין הכירורגים והקרדיולוגים, וכמו שאמרתי, זה שתי פרוצדורות שהיה קשה מאוד להשוות ביניהם, ועד שאתה עושה את הסטאדי, בעצם הטכנולוגיה שלך כבר לא רלוונטית. כי אם אתה מתכנן מחקר ועושה סטאדי 3-4 שנים ועוקב אחריו ומפרסם אותו, אחרי 6 שנים PCI הוא לגמרי שונה, אז מה שאני עושה היום בכלל לא רלוונטי למחקר שהיה אז. בגלל כל הדברים האלה, קבוצה הולנדית ביחד עם בוסטון סיינטיפיק החליטה לעשות סטאדי שקראו לו סינטקס טרייל, שהוא עוד פעם סטאדי מאוד מרכזי שחשוב שתכירו אותו. 1800 חולים, TVD, left main, all comers, ומה שהם עשו, זה גם עשו סקורינג, כדי לראות איך אני מאפיין את הלזיה, כי אם אני אומר לכם יצירות, אז מה זה יצירות? מה מאפיין את היצירות? קלציפיקציה, ביפוקציה, total occlusion וכן הלאה, ועשו סקורינג, שאתם לא צריכים לזכור אותו בעל פה, אבל הוא די מורכב, אבל יש אלגוריתם, אני בטוח שכולכם שמעתם עליו, ואחרי שעשו את התוצאות, חילקו אותו לשלושה חלקים, אלה שיש להם low risk, שהסינטקס הכללי, ואנחנו מסתכלים על סינטקס לכל האורקים, היה פחות מ-22, 22.3 עד 32 ו-high risk, ומה שמצאו בעצם, שאם יש לך multi-vessel disease, אבל עם סינטקס נמוך, סקורינג שלוקח את כל הפרמטרים, הסיכון ל-death MI stroke הוא אותו דבר ב-PCI ובקבד, אבל ככל שאתה עולה בסינטקס, הסיכון הולך ועולה, ובסינטקס גבוה, אנחנו מגיעים למצב, אתם רואים, זה הסינטקס הנמוך, סינטקס בינוני כבר יש הבדל, וסינטקס גבוה, ההבדל הוא כמעט פי שתיים, לטובת קבץ', כך שאין ספק שחולה, שיש לו מחלה כלילית, משולבת, עם סינטקס כללי יותר מ-30, צריך לשקול על ניתוח מעקפים, זה היה מקובל, הרבה מאוד שנים. מכיוון שבסינטקס עוד פעם לא כולם היו דרגי לוטינג וכן הלאה וזה, נכנס סטאדי חדש שגם אותו צריך לדעת, שנקרא פרידום, שבדק רק חולים סוכרתיים, בוצע בהרבה מאוד מרכזים, 5 מרכזים גם בארץ, 2000 חולים, והסטאדי הזה גם כן הראה שבעצם עד שנתיים אין הבדל, אבל אחרי שנתיים יש הבדל משמעותי לטובת פרידום. קורונרי בייפס, זה הסטאדי הכי גדול שבוצע עד היום, שמראה שחולים סוכרתיים, וחולים סוכרתיים הם תת קבוצה מאוד בעייתית, כי המחלה ממשיכה, יש שם מחלה שמתפתחת מעבר למקום ששמת את הסטנט, ולכן היתרון של קבץ' בקבוצה הזאת הוא יותר גדול, ואם היום יש מקום לטיפול, זה החולים האלה, ואנחנו רואים שזה נכון גם לגבי איבנטס וגם לגבי מורטליטי. הסטאדי האולטימטיבי שאמור לפתור את כל הדברים האלה זה סטאדי בשם איסקמיה, שזה סטאדי שרוצים לקחת את כל החולים שהם eligible, stable angina, עם moderate severe איסקמיה, לעשות להם coronary CT עם האנטומיה מתאימה, לעשות להם רנדומיזציה, חצי optimal medical therapy, חצי invasive strategy. סטאדי מאוד קשה, היה קשה לקבל מימון, קיבלו מימון של ה-NIH, מי שמריצה אותו זה בחורה בשם ג'ודית הוכמן, שהציגה אותו כבר ב-2010, ויש להם בעיות קשות מאוד, וכל שנה אני מתעדכן לראות, אז נכנסתי לאתר שלהם לראות, ונכון לפני 5 ימים, גויסו 4,788, והם מצהירים שתוך 72 יום, 48 דקות ו-21 שניות מהרגע שנכנסתי לפני יומיים, יהיה להם תוצאות. אז זה לפני הבחינה שלכם או אחרי הבחינה שלכם? אז יכול להיות שאתם תהיו הראשונים שתדעו את התוצאות של האיסקמיה סטאדי, שמבחינתנו לפחות הוא הסטאדי שיסגור את הגולל. אבל כמו שאמרתי, הוא לא סוגר את הגולל על להבין את המנגנונים של פרה-קרפצ'ר וההבדלים בין פיברוטיק פלאק לבולנואל פלאק, כל הדברים שדיברנו, ופה הדיבייט עדיין ממשיך בצורה מאוד משמעותית. דיברנו על התפקיד של איבוס ו-OCT, ולכן הם נכנסו לגיידליינס ב-2014, כ-2A,
כעזר, לא חובה, זה לא 1A, כעזר עם level evidence C, לעזור יותר בתכנון של הפרוצדורה. תכנון של פרוצדורה זה אומר כמה גדול צריך להיות הסטנד, כמה ארוך צריך להיות הסטנד, תוצאות, דיסקציות וכן הלאה, גודל העורק וכל הערכה הזאת. וזה במיוחד נכון בלפט מיין, כי אחת הבעיות בלפט מיין, אם אתה שם סטנד שהוא לא בגודל מתאים, הסיכון לסטנד טרומבוזיס ולקטסטרופה הוא גדול מאוד, ואם יש לנו סטנד טרומבוזיס בלפט מיין, אין חולים, ואתם רואים שלכן בלפט מיין, אייבוס הוא ב-2A, במיוחד כשאנחנו הולכים על non-protected left main, והיום הרבה מאוד מעבדות כשנכנסות לראות את התוצאה ובמיוחד את הגודל של ה-left main, עושות אייבוס. כמה דקות אחרונות שיש לנו לדבר קצת על גיידליינס, והגיידליינס פה משתנים, ואתם בטח דיברו איתכם, יש גיידליינס אירופאים, גיידליינס אמריקאים, ביניהם יש גיידליין של סטייבל אנג'יינה, גיידליין רווסקולריזיישן, לא תמיד הם מדברים באותה שפה, אז אני לא מקנה בכם כי זה די מורכב, אבל בגדול צריך לדעת כמה דברים מרכזיים. קודם כל, איך אנחנו מעריכים את החולה, ומה הסנסיטיביטי והספציפיסטי, זה טבלה מאוד משמעותית, מ-2013, שמדברת על מבחן מאמץ, אקו מאמץ, ספק, דובוטמין, CTA ופט, זה דגרדציה של כל הבדיקות עם הסנסיטיבי והספציפיסטי ממבחן מאמץ רגיל דרך אקו. אני מניח שהמספרים היום באקו, רונן מסתכל, הם הרבה יותר טובים ממה שפורסמו אז. ולצורך זה באמריקן הארט הם פרסמו אלגוריתם מאוד מעניין, שאני אומר, אני רק מראה לכם שהוא קיים, אבל הוא אלגוריתם מאוד מעניין, שאתה בודק את מידת האיסכמיה שלך, אקו או פרמקולוגי. יש הרבה מקומות שמכניסים היום את ה-CT, וה-CT היום נכנס במיוחד במקומות שיש בהם CT למעלה מ-64 פרוסות, Fast CT, שנותן רזולוציה מאוד טובה. אחת המגבלות של ה-CT הוא האיכות של הסקנרים. ברגע שיש פחות מ-64 פרוסות, הפרוסות הן לא עבות מספיק, ואנחנו אוספים כמה תמונות ומאחדים אותן יחד, ולכן כמות הארטיפקטים היא הרבה הרבה יותר גדולה. כשאנחנו מדברים על רווסקולריזציה, אמרנו, אם זה לפרוגנוזיס, אז זה כולם קלאס 1A, אנחנו רואים left main מעל 50%, LAD פרוקסימלי מעל 50%, כשיש לנו two vessel disease עם reduced ejection fraction, וכשיש לנו אזור של מעל 10% איסכמיה. כל אלה הם 1A, זה 1B, ו... כשיש לנו את הסינגל רימיינינג פטן קורונרי ארטרי, מעל 50%, גם אז זה 1, אבל זה קלאס C, אין פה מחקרים, אבל זה קונסנזוס. לסימפטומים דיברנו על 50%, כשהחולה הוא unresponsive to medical therapy. אם אני לוקח את הדגשים פה, דגש אחד זה למעלה מ-10% איסכמיה, דגש שני זה מעל 50% סטנוזיס, ודגש שלישי זה אנג'יינה קלאס. אם אנחנו מדברים על ההבדלים בין קאבג' ו-PCI, אתם תראו שלגבי קאבג' כולם 1A. זאת אומרת, אם יש לך התלבטות, תמיד, למעט single vessel disease פשוט, תמיד קאבג' הוא אינדיקטיבי. PCI, אם יש לי פרוקסימל או עורק אחד, סינטקס נמוך, כל מה שדיברנו הוא בסדר. ברגע שאנחנו יש לנו סינטקס מעל 32 וטריפל vessel disease, אנחנו עוברים ל-PCI. מה הכניסו בהמשך? הכניסו את כל הנושא של ההארטים, שהוא נושא מאוד חשוב, אתם כבר נולדתם לתוך ההארטים, אנחנו היינו צריכים לבלוע את הגלולה הזאת, ולקח הרבה זמן איפה שבלעו אותה ואיפה שלא. הכניסו את הנושא של CTA בגיידליינס האירופאים בשנת 2013, שהוא משמש היום, כמו שאני אמרתי לכם, והוא ישמש יותר ויותר. כשאני הייתי מתמחה, היה לנו מוגה שאחרי זה הלך ונעלם, אחרי זה היה המיפויים שכמעט הולכים ונעלמים, והיום ההדמיות שנמצאות בראש זה או האקו שמשולל לגמרי, אקו מעמד שמשולל לגמרי קרינה, עם היתרונות והחסרונות שלו, או CT שאני מניח שילך ויתפוס יותר ויותר מקום. על FFR דיברנו שהוא תפס מקום של כבוד וצריך לזכור את זה היום, ב-2013, ואמרנו בגיידינג, אייבוס ו-OCT M2B,
ב-2014 אפילו עשו upgrade לגיידליינס, זה התוספת שדיברו על ההארטים, ועכשיו, ממש ב-2017, ואת זה כדאי לכם לראות, יצא איזה עדכון שמשווה בין ה-2012 ו-2017, ומראה מה שהיה צהוב הופך לירוק, מה שהיה אדום הופך לצהוב, ויש פה כמה דברים, למשל, רדיאל אקסס שהיה בסימן שאלה, היום הוא בלי סימני שאלה, דרגלוטינג סטנט היום הם בלי סימני שאלה, קומפליט ריבסקולריזיישן שפעם לא דיברו על זה, היום מדברים על זה הרבה יותר, טרומבוס אספיריישן שפעם היה מאוד משמעותי, ירד בעקבות הטייסט והטוטל, שני מחקרים שאתם צריכים להכיר או בטח דיברתם עליהם, ואנחנו היום יותר ויותר, אז היה ורוד לגבי הוספיטל דיסצ'ארג', מרבית החולים משוחררים היום למחורת, ויש עוד כל מיני רקומנדיישן לגבי תרופות. שתיים, שלוש שאלות שנשארו פנויות, זה מה עושים עם CTO, זה דבר שמלווה אותנו מתחילת הדרך, והספרות לא לחלוטין ברורה, לגבי האם יש לפתוח או לא לפתוח CTO, ויש פה מאמר שיצא מקנדה, שברגע שהסיכון הוא נמוך, והחולה הסימפטומטי, אתה לא נוגע, ולכן השילוב פה, הוא כמה החולה סימפטומטי מצד אחד, כמה קל לפתוח וכמה הסיכון של החולה באופן כללי נמוך. ובעצם אתה צריך להרכיב לך אלגוריתם, אם זה מאוד קל לפתוח, CTO יחסית צעיר, פחות משלושה חודשים, והחולה סימפטומטי, האינדיקציה אחד משמעית, CTO מאוד מורכב, קלציפי, 10 שנים ולחולה אין כאבים, אז תעזוב אותו בשקט כי תעשה לו רק צרות. ויש פה אפדייט שיצא ממש לפני כמה שבועות על הנושא של CTO, כי הוא נושא מאוד חם, ואני מוכרח להגיד, זה אחד מהצ'לנג'ס שעדיין נשארו בחדר צינטור, יש מעט צ'לנג'ס, אורקים קלציפים, CTO, אלה שמכם מכירים את כל הנושא של אנטגרד, רטרוגרד, כל הדברים האלה, אבל זה עדיין צ'לנג' מאוד משמעותי. צריך לזכור ש... מסתכלים עלינו מלמעלה, בזמנו בארץ היה, הסתכלו פחות, היום הקופות מסתכלות על הגב שלנו, זה התחיל עקב ארצות הברית, והייתה תביעה בארצות הברית מאוד גדולה, ויש היום כמה רופאים בארצות הברית שיושבים בכלא הרבה מאוד שנים, כי מה שעשו לאור זה שראו שניצלו לרעה את כל הנושא של PCI, זה עסק שמכניס הרבה כסף, עשו גיידליין, זה נקרא appropriate guideline, והיום החולים האלה נשפטים, וגם בארץ היום, יש מעקב של החברות. עדיין, רק להראות לכם כמה העסק הזה לא ברור, קלינטון צנטרו אותו בגלל איזה איסקמיה לא ברורה, ומצאו לו טריפל בסל דיזיז, עשו לו ניתוח מעקפים, הוא אמר, אנג'וגרם probably save my life, ג'ורג' בוש, מספר 2, גם כן עשו לו מבחן מאמץ, היה אסימפטומטי לחלוטין, והייתה לו עצירות ושמו לו סטנט ואז הוא היה שמח, אבל אז התחילה דילמה גדולה בארצות הברית, did he receive the best care? ואני רוצה להגיד לכם שאז היה ויכוח גדול בעולם הרפואי, האם זה שהוא היה עם silent ischemia ועם single vessel disease הגיע לו, אבל העסק הזה עבר בשלום, והיום יש לנו כוכב קדש במערכת שעשה קלציום סקור, יש לו 98, ויש ויכוח גדול מה צריך לעשות לו, אבל לפי איך שהוא מתנהג, אני חושב שצריך לעזוב אותו מבחינה קרדיאלית. אז תודה רבה. נשארה עוד דקה, אז יש מקום לשאלות, אני רואה לפי הזמן, או שעבר הזמן. תודה. Thank you.
טוב, צהריים טובים. יש פה רק שלושה מרבין, לא ניגשים איזה שישה או משהו? ארבעה. ארבעה. אוקיי, ספיפסתי. אורי ברח. אורי לא צריך. לא. בסדר, טוב, צהריים טובים. אני בא לכם מאשדוד הארוכה כרגע, הרחוקה, סליחה. ואני התבקשתי לדבר על עדכונים ב-PCI. ממה ששמעתי עם חיים, יש טיפה חפיפה, אבל במקרים שחיים אמר, זה מחקרים שאתם צריכים לדעת, וכזה חלף ביאף, אז אני אכנס אליהם. ויכול שיהיה טיפה חפיפה שם עם אמיר, אז אני אקפוץ. אבל בגדול, כשחושבים על עוד נקודה אחת להקדמה, סך הכל אני אתמקד במחקרים רק של 3-4 השנים האחרונות. אם אתם עוברים על טקסטבוק ועוברים על גיידליינס, הרוב הגדול מוטמע בעצם גם בטקסטבוק וגם בגיידליינס, אז אני אתמקד פחות או יותר במה התחדש מאז כזה 2014, משהו כזה. אוקיי? ובגדול, אם מסתכלים על הארינה של ה-PCI, מרבית המחקרים הגדולים בעצם עסקו באחד מארבעה תחומים. בסטמי, בטיפול תרופתי אג'וונטי ב-PCI ו-ACS, בסטנטים, בפיזיולוגיה פלוס לפט מיין. חיים נכנס ללפט מיין, לאקסל ולנובל. טוב, אז אני אכנס לזה אם ככה. בסדר. אז בוא נתחיל בסטמי. אז באמת, כמו שחיים אמר, יש כמה התפתחויות די דרמטיות בשנים האחרונות בסטמי, שגם התבטאו מאוד בגיידליינס. והדבר הראשון זה הנושא באמת של אספירציה של טרומבוס, שהשתנה באופן מאוד מאוד דרמטי, וזה בעקבות שני מחקרים. הראשון שבהם הוא מ-2013, וזה מחקר הטייסט. אוקיי? מחקר מולטי-סנטר גדול, שבעצם בדומה לעוד מחקרים שאני אציג פה, מבוסס בעצם על רג'סטרי, זה איזשהו דבר חדש שנכנס בשנים האחרונות, שהמחקר הפרוספקטיבי בעצם לקוח מתוך רג'סטרי, שלתוך הרג'סטרי מכניסים איזושהי רנדומיזציה, הוא כלל למעלה מ-7,000 חולים, שעברו בעצם באופן רוטיני רנדומיזציה לכן אספירציה, לא אספירציה במהלך של סטמי, הדגש פה הוא מאוד על רוטין אספיריישן, כלומר, זה לא מצב שעושים PCI, רואים טרומבוס ענקי, מחליטים לעשות אספירציה, אלא כל סטמי עושים אספירציה כן או לא, האם זה טוב או רע. ובעצם מה שהטייסט מראה זה שאין שום הבדל, לא במורטליטי, ברינפרקשן, ההבדל הוא לא משמעותי. המסקנות שלהם זה שרוטין טרומבוס אספיריישן before PCI, as compared with PCI alone, did not reduce 30-day mortality, גם לא MACE among patients with STEMI. אז זה המחקר הראשון. ובעקבותיו מגיע אפילו מחקר שהוא קצת מדהיג יותר, וזה הטוטל. והטוטל זה מחקר גדול יותר, למעלה מ-10,000 חולים עם סטמי. שוב, כולם עוברים פריימרי PCI, ועוברים רנדומיזציה שוב לרוטין upfront manual thrombectomy. רוטין upfront, זאת אומרת שזה הדבר הראשון ב-PCI, אלא אם כן ממש לא ניתן להעביר אספירציה, ואז עושים ניפוח קל וסמים, אבל זה לא אחרי הסטנטים או משהו כזה. וכמו שאתם רואים, אין שום הבדל כלשהו, במייס שכולל בו תמותה, recurrent MI, שוק, heart failure, ולא רק זה, אלא שיש סיגנל, או אפילו יותר מסיגנל, יש עלייה די מדהיגה בסטרוק, בקרב החולים שעברו אספירציה, בהשוואה לאלה שלא. ובעקבות שני המחקרים הללו, בעקבות הטוטל, בעצם מה שאנחנו רואים, זה שבגיידליינס החדשים שהתפרסמו לא מזמן, ב-2017, רוטין טרומוס אספיריישן עובר ל-3, הוא היה פעם 2A דרך אגב, עובר ל-3, כלומר כדבר שלא צריך לעשות אותו. אוקיי? הם לא נכנסים אם כן או לא לעשות סלקטיב, על זה עדיין יש ויכוחים, כלומר במידה ואתה נכנס, וזה הרבה פעמים קורה ב-RCA גדול, רואה טרומבוס ענקי, האם כן או לא יש ערך לשאיבה, דעתי האישית כמצנתר כן, אבל אפשר לדבר על זה, אבל רוטין, לא רק שלא כדאי, אז זה ממש contraindicated, it's not recommended. 3, וזה בעקבות הטייסט ובעיקר הטוטל שמראה עלייה בסטרוק. אוקיי? אז כמו שפורסט גרמפ אמר, זה כל מה שיש לי להגיד על אספירציה. נמשיך. בסדר. הנושא השני שהוא נושא מאוד מאוד חם, וגם כן חיים הזכיר אותו בכמה מילים, זה בעצם האם כן או לא לגעת ב-non-culprit arteries בזמן סטמי. הדוגמה במשך שנים רבות הייתה שבסטמי, למעט חולה עם שוק קרדיוגני, לגעת אך ורק בקלפריט, במה שנקרא IRA, Infarct Related Artery, ולברוח. למה? כי זה מיליאמות. טרומבוגני, כי אנחנו לא רוצים להסתבך, כי אולי יש וזוספזם בשער העורקים, וקשה מאוד להעריך את היצירות ואת גודל הסטנט. ולכן במשך שנים רבות, זה היה נחשב לקלאס 3, לקונטרה אינדיקציה,
לפתוח בזמן הצנתור של ה-PCI בעצם את העורקים אחרים. תזכרו שהסצנריו הזה הוא מאוד מאוד שכיח, למעלה מ-50% מקרי הסטם מגיעים מ-multi-vessel disease, עם עוד איזשהו עורק, ולכן השאלה היא באמת, וזו שאלה שהיא לא נענתה עד עכשיו במלואה, מה אנחנו צריכים לעשות בעצם עם העורקים האחרים, ה-non-calcutatory? תעצרו אותי דרך אגב עם שאלות הערות. והמחקר הראשון שניסה להתייחס לסוגיה הזאת זה הפרמי, ניו אינגלנד 2013, מחקר קטן יחסית, מסך כל 5 מרכזים אנגלים, שבדק שוב חולים עם סטמי, מולטיבסל CAD, שעברו infarct related artery PCI, infarct related artery זה הקלפריט PCI, ואז עברו רנדומיזציה, או למה שהם קראו לו בעגה שלהם preventive PCI, כלומר פתחו את כל העורקים בזמן הצנתור החריף, או לחליפין no preventive PCI בכלל. כלומר, לא היה פה, וגם לא במחקרים האחרים שאני אראה לכם, לא היה מצב של סטייג'ינג, שמרבית בתי החולים שאתם באים מהם יש. רובנו היום נוקטים בסטייג'ינג, אנחנו פותחים את הקלפריט, וכעבור כמה ימים, שבועיים, משהו כזה, כן ססיה, לא ססיה, מזמינים את החולה לצנתור נוסף. אוקיי? פה לא, פה או שפתחו הכל, או שפתחו רק את ה-infarct related artery, ובמידה והיה החולה הסימפטומטי, והייתה אינדיקציה ברורה, אז פתחו גם את העורקים האחרים. אוקיי, primary outcome של תמותה MI refractory angina, והם הפסיקו את המחקר המוקדם, שזה תמיד קצת בעייתי, בגלל conclusive data and safety monitoring committee, עם יתרון מאוד מאוד ברור בעצם ל-preventive strategy, כלומר לחולים שעברו באדום את PCI לכל העורקים בזמן הצנתור האחרים, לא רק ל-infarct related artery, גם לאחרים, בהשוואה לקבוצה האחרת, עם הבדל מאוד משמעותי בקומפוזיט של תמותה, MI refractory angina, פלוס הבדל גם ב-individual endpoints. ומסיקים שעם patients with stemi and multivessel CAD undergoing infarct related artery PCI, preventive PCI, reduces the risk of MACE as compared with PCI. אז זה בעצם פתח את האור, למרות שזה המחקר קטן שהופסק לפני הזמן, זה פתח את הפתח לעוד עבודות בנושא. העבודה השנייה שהיא משמעותית לדעתי מאוד, היא שנתיים אחר כך מהלנסט ונקראת דנמי 3 פרי מולטים, מקבוצה בדנמרק, זאת קבוצה של מרכזים בדנמרק שהם מפרסמים הרבה מחקרים, open label randomized, בסך הכל 2 מרכזים בדנמרק, שוב, STEMI, multi-vessel disease, after successful PCI of the culprit of the infarct related artery, patients randomly allocated to further invasive treatment, to no further invasive treatment, okay, כמו בקבוצה הקודמת, or FFI guided revascularization before discharge, קצת דומה למה שאנחנו עושים, כלומר, יומיים אחרי ה-initial PCI, עוד בזמן האשפוז, guided by FFR, FFR בזמן הצנתור השני, okay, לעומת אך ורק לגעת בקלפריט, למעלה מ-600 חולים, follow-up של 2 שנים, ושוב, הפלא ופלא, אנחנו רואים יתרון מאוד משמעותי לאסטרטגיה של complete revascularization, okay? כשבמקרה הזה זה היה infarct related artery, וכעבור כיומיים באמצעות FFR, גם שאר העורקים ומסיקים, זאת אומרת ירידה משמעותית ב-mortality, non-fatal reinfarction, ischemic revascularization, ומסיקים ש-complete revascularization guided by FFR reduces the risk of further events compared with no further invasive intervention after primary PCI, בעיקר בעקבות הרבה פחות repeat revascularization, כי זה לא השפיע לא על mortality ולא על reinfarction. כלומר, ההבדל העיקרי פה הוא בסופט endpoint, אבל עדיין הבדל משמעותי. מחקר חשוב יותר לדעתי מהפרמי, שוב בגלל האסטרטגיה של פיצול, יומיים ושימוש ב-FFR, אבל עדיין הקונטרול גרופ הוא קונטרול גרופ שהוא לא בהכרח סטנדרד אוף קר במרבית המרכזים שאנחנו עובדים בהם. והמחקר האחרון ממש התפרסם לאחרונה, ניו אינגלנד מ-2017, הוא נקרא Compare Acute, אוקיי? גם כן עם שימוש ב-FFR, מחקר קצת גדול יותר, למעלה מ-800 חולים, STEMI, multi-vessel disease, עברו primary PCI לקלפריט, ואז רנדומיזציה של 1 ל-2, ל-complete revascularization, על פי FFR, אבל בזמן הצנתור, בזמן הפריימרי, היו בעבר חששות של לעשות FFR בזמן הפריימרי, אולי לא מדויק, בגלל וזוספזם, וזה הוכח בכמה מאמרים שכן, גם FFR במצב של STEMI, הוא סך הכל פרדקטיבי, אם אתה חוזר בהשוואה ל-FFR מאוחר יותר,
or to undergo no revascularization at all, 590 חולים. בקרב הקבוצה הזאת שלא, אם הם כן היו צריכים צנתורים נוספים בהתייחס לקליניקה, זה לא נכנס בעצם לאנד פוינט. ושוב אנחנו רואים תמונה מאוד דומה, זה מייס פרי סורווייבל, כלומר כשהאנד פוינט הוא מורטליטי, נון פייטל למאי, רווסקולריזציה וסטרוק, אבל זה פרידם למייס, עם יתרון מאוד משמעותי לקומפליט רווסקולריזיישן, בהשוואה לאינפרקט רלטד אונלי ארטרי, והם גם כן מסיקים מסקנה מאוד דומה, פיישנטס וויז סטמי, מולטיבסל דזיז, underwent primary PCI in addition to FFR guided, שוב בניגוד לדנמי פרימולטי שה-FFR נעשה בפאזה מאוחרת יותר, פה זה נעשה בפאזה האקוטית, in the acute setting, resulted in a risk of MACE that was lower than the risk among those who were treated for the IRA only. This finding was mainly supported by a reduction in subsequent revascularization, היה גם טרנד לפחות MI, אבל זה לא משמעותי ולא היה הבדל בתמותה. כך שמצטיירת בעצם תמונה די קונסיסטנטית, שבה אם עושים בעצם מולטיבסל PCI בשלב האקוטי, יש יתרון כ-complete revascularization, או לחליפין כמו בדנמי, אם מפצלים וכעבור יומיים עושים, יש יתרון על פני לפתוח רק את ה-infarct related artery, והשאר לחכות לראות אם יש סימפטומים. ובעצם בעקבות שלושת המחקרים האלה שהם לא גדולים במיוחד, זה שינוי מאוד מאוד דרמטי, שוב, כשאני ניגשתי למבחנים האלה לפני שנים וגם אחריי, זה היה קלאס 3 תמיד נחשב ללגעת בנון קלפריט, אלא במצב של שוק קרדיוגני. ובעצם עכשיו זה כבר הופך ל-2A, רוטין revascularization of non-IRA lesions should be considered before hospital discharge. Before hospital discharge זה קצת דומה לאסטרטגיה של הדנמי פרימולטי. יש לא מעט מחקרים שעדיין עם כל מיני וריאציות של כן או לא שימוש ב-FFR, שעדיין מתייחסים לסוגיה הזאת, אבל זה בהחלט פתח את הפתח, כלומר, לא יצלבו אתכם בישיבת בוקר אם תחליטו בנוסף ל-LAD לפתור גם את הסירקונפלקס או את הרייד. אני משער שלא יצלבו אתכם, יש לכם על מה להתבסס, אוקיי? בניגוד שבתקופתי כן היו צולבים עם מישהו הנוגע במשהו שהוא לא קלפריק. אז השיפט די גדול בפרדיגמה הזאת על בסיס שלושת המחקרים האלה, וכאמור יש עוד כמה רצים. שאלות או ממשיכים? אם אתה אומר שהמס הוא יותר טוב, זה כאילו האקספרשן הוא גדול, למעשה מולטיבריאנט אנליזיס, איזה מהם היה נכון? הוא לא רואה את המוטליטי, אבל אין לזה, אולי רק רווסקולריזציה הוא רואה. תראה, זה גם... אם כל המייס הוא היה חיובי, אז כאילו אנחנו, סליחה על הביטוי, צוחקים על עצמנו קצת, המולטיבריאנט אנליזיס הזאת, היא קצת מטשטשת את התמונה, אני חושב. תראה, על כל מחקר שיש לך מייס כללי, ומראש יושבת קבוצת חוקרים, שאמורים להיות מומחים בנושא ולהגדיר מה זה מייס, אתה תמיד יכול להעיר את ההערה הזו. לא היה פה הבדל במורטליטי, בשניים המחקרים גם לא היה הבדל ב-MI, באחד היה טרנד, גם לא משמעותי. אז זה נכון מה שאתה אומר, הירידה היא בעיקר בסופט אנד פוינט. כשנדבר איתי או עם אמיר על פיים 2 או פיים, זה גם מצב די דומה דרך אגב, פיים 2 בעיקר. אבל עדיין צורך בצנתור דחוף חוזר, זה אנד פוינט שהוא אנד פוינט משמעותי, אפילו שזה לא MI ולא תמותה. זה נכלל במי סטנדרטי למרבית המחקרים של צנתורים התערבותיים. אני משער שאילו היית לוקח קבוצות גדולות יותר מאשר 700-800 חולים, עם מולטי סנטר גדולים יותר, עם מחקרים שהם יותר ריגורס, הרוב פה היה אופן לייבל וכך הלאה, סביר אני שהיית גם רואה הבדלים ב-MI בסופו של דבר. היה שם טרנד. אבל כרגע זה המצב, שלושת המחקרים האלה מאוד מוגבלים בגודל שלהם, בסטטיסטיקה שלהם, אבל הכיוון של שלושתם הוא כיוון די ברור. גם הקבוצת הביקורת פה, כמר אמרתי לכם, היא מאוד בעייתית, זה לא קבוצת ביקורת של common practice במרבית המקומות. אבל יש בהחלט שיפט במחשבה, זה לא no-no גדול, תיגע, תמיד זה היינו מרגישים כמו גנב בלילה כזה, תיגע בקלפות, ברח. לא, זה לא נורא כל כך. אוקיי, הסוגיה השנייה, ואני מגיע כבר קצת לטריטמנט מסביב, הסוגיה השנייה שנראית היום קצת טריוויאלית, אבל העסיקה אולי את כל העולם המון שנים, זה אנג'יומקס או 2B3A בסטמי. אני רק אעשה לכם ריקאפ נורא נורא מהיר, כי אני לא רוצה להיכנס לכל זה, אבל
אחרי הורייזנס ב-2009-2010, שהראה יתרון מאוד משמעותי של אנג'יומקס על פני שילוב של 2B3A מפרין, מגיע מחקר אירופאי ב-2000, אפילו יש יתרון ודאי בבלידינג וגם בתמותה דרך אגב בהורייזנס, אוקיי? מגיע מחקר אירופאי שנקרא יורומקס, שבודק שוב הפרין עם אופשנל 2B3A, שזה היה מעל 50% מהמקרים, 60 או 70, מול אנג'יומקס לבד, 60% new antiplatelets כבר, 50% רדיאלי, 70% 2B3As בהפרין R. אין הבדלים פה במורטליטי, אבל יש ירידה מאוד משמעותית בדימומים, ולכן ירידה בפריימרי אנדפוינט של תמותה או דימומים. אגב, אבל עם עלייה באקיוט סטנט טרומבוזיס עם אנג'יומקס. בכל המחקרים כמעט כולם קונסיסטנטית, כשמשווים אנג'יומקס להפרין פלוס מינוס 2B3A, תמיד יש, בדרך כלל יש פחות דימומים עם אנג'יומקס, אבל יותר סטנט טרומבוזיס אקוטי עם אנג'יומקס. אוקיי? ואז מגיע מחקר אנגלי מליברפול מאוד מאוד מעניין, ב-2014-2015 בלנסט, שנקרא Heat Primary PCI. הוא מאוד מעניין בין היתר בדיזיין שלו. הוא בסך הכל סינגל סנטר, אבל האנשים האלה הצליחו במהלך של שנתיים כמעט לגייס כמעט 2,000 חולי סטמי, כי היה להם אסטרטגיה שכל חולה נכנס, והם החתימו אותם אפילו אחרי הפריימרי PCI, היה על זה המון ביקורות מבחינה אתית, אם אתה יכול לקחת חולה, לעשות לו פריימרי PCI, ולמחרת לבוא ולהגיד לו, דרך אגב, השתתפת במחקר. אז היה על זה המון המון ביקורות, אבל ככה המחקר הזה נערך. וההיט פריימרי PCI כבר היה המחקר הרבה יותר קונטמפוררי, מכיוון שאתם רואים, רוב החולים קיבלו פרזוגרל או ברילינטה, זו הפעם הראשונה שהיה שימוש נמוך ודי זהה ב-2B3A inhibitors, רוב החולים קיבלו, היו כבר עם radial approach, והפלב ופלב, בפרין היה אפילו יתרון על אנג'יומקס מבחינת נקודות איסקמיות, בעיקר בגלל פחות סטנט טרומבוזיס באופן מהותי, ופה במחקר הספציפי הזה, סליחה לא רשמתי, לא היה הבדלים בדימומים. Less stent thrombosis, no difference in major bleeding. אוקיי? לכן גם היה פחות מייס, שוב פחות סטנט טרומבוזיס, בלי הבדל בעצם בבלידינג. פעם ראשונה שמחקר שלך נגד הכיוון בעצם בנושא הזה. ובעצם אני מגיע למה שרציתי, לשני מחקרים מאוד חדשים, או הרבה יותר קונטמפוררים בנושא הזה. הראשון נקרא המטריקס, שזה מחקר חשוב ביותר, הוא 2x2. הוא הפרין מול אנג'יומקס, והוא רדיאל מול פמורל, בחולים עם אקיוט קורונרי סינדרום, עם MI, בחצי סטמי, חצי נון סטמי. שתי השוואות מאוד מעניינות, מחקר ענקי, 7,000 משהו חולים עם ACS, בחצי סטמי, חצי נון סטמי, אחוז גבוה של new antiplatelets, רק 25% של 2B3As בהפרין ארם, רדיאל, שימוש ברדיאל מאוד מאוד גבוה, ומה שאנחנו רואים זה שאין הבדל במייס, אוקיי? rates of mace, ואין הבדל גם בין nace כשהוסיפו bleeding פנימה לprimary endpoint, לא, mace plus bleeding, גם לא היה הבדל בין שתי הזרועות. הייתה עלייה שוב בסטנט טרומבוזיס בקבוצה שקיבלה אנג'יומקס, לעומת ירידה בדימומים, פחות דימומים באנג'יומקס, אבל זה התאזן סך הכל, ולכן אין הבדל במייס, אוקיי? אז זה מטריקס בעצם. ורק לאחרונה התפרסם מחקר ענקי נוסף, שוב מהקבוצה השוודית, שנקרא Validate Sweetheart, שוב, אנג'יומקס מול הפרין מונותרפי, בלי 2B3As, אחד מול אחד, כמו ששנים כבר אמרו שצריך להיות, מולטי סנטר, 50% סטמי, 50% נון סטמי, 6,000 חולים, 95% מהחולים מקבלים ברילינטה בעיקר, זה שוודיה, זה מדינה שאוהבת ברילינטה, ללא 2B3As, הרוב הגדול רדיאל, פלו-אפ של חצי שנה, ובעצם אין הבדל בכלום, לא בתמותה, לא בפריימרי אאוט, לא בפריימרי מייס, למרות שזה נראה כך לא ב-MI, לא במייג'ור בלידינג, לא בסטנט טרומבוזיס, לא ההבדל בשום דבר בין הזרועות, ב-Validate Sweetheart. בעקבות זה, או אני כבר שנייה, בעצם הגיידליינס מתחילים להשתנות, והגיידליין החדש כבר מוריד את אנג'יומקס, שהיה תמיד קלאס 1 בסטמי, מוריד אותו ל-2A, ולעומת זאת מעלה את התרופה הזולה, ישנה והמוכרת, הפרין, בעצם לקלאס 1. מכיוון שהרושם הוא ששוב, שסך הכל, אם לא מכניסים 2B3As למשוואה, שתי האסטרטגיות די דומות, כנראה יש קצת פחות בלידינג כן באנג'יומקס, אם מחברים את כל המחקרים, רואים פחות בלידינג, כנראה יש קצת יותר סטנט טרומבוזיס גם כן באנג'יומקס, אבל באוברול, ההבדלים זה לא הבדלים שמצדיקים לבחור אנג'יומקס על פני הפרין.
שאלות לפני שאני עוזב את הנושא הזה? ברור? אוקיי, ואם אני חוזר רגע למטריקס, אני אראה לכם גם את, את החלק השני, וזה רדיאל מול פמורל, המחקר הכי גדול בעצם שבדק רדיאל מול פמורל, לפני כן אם אתם זוכרים היה רייפל וכך הלאה, ומטריקס הוא המחקר ענקי, 8,000 משהו חולים, שוב כאמור חצי סטמי, חצי נון סטמי, ובעצם מה שאנחנו רואים שב-ACS יש ירידה במורטליטי, בשימוש ברדיאל לעומת פמורל, ירידה שנובעת כנראה מירידה מאוד משמעותית בבלידינג. אנחנו רואים באופן קונסיסטנטי שמייג'ור בלידינג מתורגם הרבה פעמים למורטליטי, ולכן העובדה שרדיאל כרוך בפחות בלידינג, פחות אקססייט קומפליקיישנס, מתורגמת בסופו של דבר לפחות מורטליטי. זה לדעתי הממצא הכי משמעותי במטריקס, עוד הרבה יותר מהנושא של ההפרין ואנג'יומקס. In patients with acute coronary syndrome undergoing invasive management, radial as compared to femoral, reduced net adverse clinical events through a reduction in major bleeding and all-cause mortality. ובעקבות זה בעצם רדיאל היום הופך ל-class 1 indication if perform an experienced radial operator בסטמי, ב-ACS בכלל. במטריקס זה היה גם בסטמי וגם בנונסטמי? כן, זה בחצי-חצי. זה ב-MI כאילו. בסדר? אז זה החלק השני של המטריקס, שהוא לדעתי אפילו חשוב יותר. החלק הראשון, שוב, אנג'יו מקסימל לפרינים, אנחנו מחברים את זה לסווידהארט, אז אין הבדלים ביניהם, קצת טרנד לסטנט טרומבוזיסט בלידינג, אבל יתרון מאוד גדול לרדיאל לעומת פמורל בהורדת דימומים ולכן במורטליטי. בארץ היום למעלה מ-90% מהצנתורים נעשים כבר בגישה רדיאלית. אוקיי. בסדר. הנושא הבא שבעצם מאוד מטריד את כליית המצנתרים, זה נושא של anti-platelet treatment, ובעיקר כמה זמן לתת. חיים נכנס לזה, לדאפט ופגסוס, הוא דיבר או שלא? אוקיי, אז אני מדבר קצת על שני המחקרים האלה, שזה בעצם בבסיס הדיון. שוב, הרקע הוא שיש למעלה מ-20 מחקרים שבדקו בווריאציות שונות, long מול short term, דאפט טריטמנט, ברובם הגדול היו underpowered, המון מטה-אנליזות נכנסו לעניין. שני המחקרים היחידים שבאמת יש להם המון ולידיות מבחינה מדעית, זה הדאפט והפגסוס. אתם מכירים, אבל אני אחזור. דאפט, מחקר גדול, ניו אינגלנד 14 של לורה מאורי, בעצם לקח חולים שעברו השתלת DES, מכל מיני אינדיקציות, אני תכף אכנס, אחרי שהם משלימים שנה שלמה של דאפט, וזה יכול להיות או עם קלאביקס בערך שני שליש מהחולים, או עם פרזוגרל, הרבה שוכחים את זה, בערך שליש מהחולים, ואחרי שהם משלימים שנה בלי בעיות, בלי דימומים, בלי אירועים איסכמיים, יש פה איזשהו selection bias inherently, אחרי שהם משלימים שנה שלמה בעצם של טיפול בדאפט בלי בעיות, הם עוברים רנדומיזציה, אוקיי, לעוד 18 חודשים של טיפול עם TN או פירידין, כלומר עם קלאביקס או פרזוגרל או פלצבו. כלומר, שנה שלמה זה open label, דאפט סטנדרטי אחרי DES, לאחר מכן רנדומיזציה או לפלצבו או לפלאביקס סלש פרזוגרל. אחרי 18 חודשים עקבו אחריהם עוד איזה 3 חודשים על אספירין לבד. החולים הם רובם הגדול חולים stable angina, 10% סטמי, 15% נון סטמי, כלומר משהו כמו שליש קצת יותר של ACS והשאר יציבים, שני שליש פלאביקס, שליש פרזוגרל, היו פה גם סטנטים מדור ראשון, כמו סייפר, כמו טקסוס, בערך שליש מהסטנטים, והשאר כבר DES מדור שני, כמו רזולוט וקסיינס. אוקיי, ומה שאנחנו רואים זה ירידה מאוד משמעותית, שוב הרנדומיזציה אחרי 12 חודשים, ירידה מאוד משמעותית בסטנט טרומבוזיס לטובת החולים שקיבלו long term treatment עם דאפט. שימו לב, וזה נושא נורא מעניין, זה הזנב הזה עם עלייה מסוימת באירועים, אוקיי, אחרי שאנחנו מפסיקים את הדאפט, איזשהו ריבאונד פנמנה בשלושה חודשים אחרי הפסקת הדאפט. גם מייס באופן כללי תמונה מאוד דומה, ירידה משמעותית בעצם בקרב הקבוצה שמקבלת דאפט לאורך זמן, לעומת הקבוצה שממשיכה בפלצבו, שוב, עם איזשהו קטשאפ פנומנן, עם איזשהו ריבאונד בשלושה חודשים אחרי הפסקת הטיאנו פרידין, אבל כמובן שלהמשך של דאפט לאורך זמן יש מחיר, והמחיר הוא עלייה בדימומים, לא משנה איך הוא הגדירו אותם, גוסטו, ברג, טימי, איך שלא הגדירו הייתה עלייה בדימומים עם המשך של דאפט,
וככל הנראה זה אפילו תורגם ל-non-cardiac mortality, עלייה ב-non-cardiac mortality בקרב החולים שקיבלו דאפט ממושך, לעומת אלה שקיבלו פלצבו, נמצא שהוא מטריד למדי. אוקיי? תת אנליזה הכי מעניינת לדעתי, ואני רק אראה אותה מהמחקר, היו מיליון, זה שרוב הרווח בקרב החולים שדאפט, זה חולים עם acute MI, חולים עם ACS. אם אנחנו מסתכלים על חולים, patients presenting with MI, לעומת patients presenting without MI, אתם רואים שהרווח והאינטראקציה פה היא מאוד חיובית, הרווח ממתן דאפט, בעיקר בחולים שהאינדקס פרוסיג'ר, הפרזנטציה המקורית הייתה MI, הוא רווח הרבה יותר גדול מאשר חולים שצונטרו בגלל stable angina. אוקיי? לנוכח בעצם הבאלנס הזה בין יתרון במניעת אירועים איסקמיים לעומת העלייה בדימומים, בעצם עולה הצורך לאיזשהו סקור. כלומר, סקור כדי להעריך מי יכול ליהנות מדאפט לאורך זמן. מי שבאופן אינטואיטיבי אנחנו חושבים שהסיכון הטרומבוטי איסקמי שלו גבוה, איש סקרתי, שמו לו 8 סטנטים בביפורקציה, צעיר יחסית וזה, ולעומת זאת הסיכון לדמם הוא נמוך, כן? הוא לא זקן, הוא לא אמרין על פיילר, הוא לא דימם 5 פעמים בעבר וכך הלאה. כלומר, אנחנו צריכים לנסות לקמת את מה שכולנו אולי אינטואיטיבית רואים על פי זה. ובאמת אחד, יש כמה סקורס היום בשטח, אבל מה שהתבסס על האדאפט, קוראים לו באופן טבעי אדאפט סקור. לא אכנס כאן לבדיוק כל המרכיבים, אבל בעצם כמה מרכיבים שמקבלים ניקוד, ככל שהסקור הוא נמוך יותר, יש יותר נטייה לדמם, ככל שהסקור הוא גבוה יותר, יש יותר נטייה לאירועים טרומבוטיים, אוקיי? ופה אפשר לראות, ככל שאנחנו בעצם עולים בדאפט סקור, ככה נטייה לסטנט טרומבוזיס ל-MI גדולה, ככל שאנחנו יורדים בדאפט סקור, הנטייה לדמם דווקא היא גדולה יותר. ואומרים שכשהדאפט סקור הוא מעל 2 או 2 ומעלה, יש רציונליזציה להמשיך דאפט לאורך זמן אחרי שנה. אם כן, צריך להסתייג שה-AUC, ה-Area Under the Curve של הדאפט סקור הוא לא מאוד חזק. ה-C סטטיסטיק הוא בערך 0.7-0.6, כשניסו את זה על קורורטס אחרים זה אפילו ירד ל-0.64, אם מטילים מטבע זה 0.5. כך שזה לא מאוד מאוד חזק, אבל עדיין זה כרגע מה שיש בשטח. אוקיי? אני רק רוצה להתייחס לנקודה אחת, וזה הנושא של המורטליטי. היה חשש גדול אחרי הדאפט מהעלייה שראו שם ב-non-cardiac mortality, וסך הכל כשעשו מטה-אנליזה להרבה מחקרים בנושא לא ראו את זה. לא עושה רושם שאתה ממשיך דאפט, אכן יש עלייה ב-all-cause mortality, לפחות לפי מטה-אנליזה מהלנסט אחרי זה. אני קפוץ על זה כי... המחקר השני שהוא היה מאוד גדול ובדק בעצם long term treatment, זה מחקר שנקרא פגסוס טימי 54, מחקר על ברילינטה, מחקר ענקי של 20 ומשהו אלף חולים, חולים שהיה להם MI שנה עד 3 שנים לפני כן, ועברו אנדמיזציה לטיפול בפלצבו, בברילינטה 60 פעמיים ביום, בברילינטה 90 פעמיים ביום, הכל בנוסף לאספירין. Okay, ומה שאנחנו רואים זה שלשתי קבוצות הברילינטה, גם 60 וגם 90, אם משווים אותם לפלצבו, היה ירידה במייס, אולי לא ירידה דרמטית, ירידה יחסית של 16-17%, לעומת זאת לשתיהן אבל היה עלייה במייג'ור בלידינג, בייחוד לברילינטה 90. זאת אומרת, הפרופיל של הברילינטה 60, אם כבר נראה קצת אטרקטיבי יותר. שוב, יש לנו פה איזשהו עברוי משקל בין יתרון יחסי במייס איסקמי, לעלייה די ברורה בדימומים, שוב מעלה את הצורך ל-re-stratification, הסטרטיפיקציה של החולים האלה, בהתאם בעצם לסיכון לאירועים איסקמיים, לעומת הסיכון לדמם. אני לא אכנס כרגע לזה, ובעצם הגיידליינס היום אומרים שהמשך דאפט של מעבר לחצי שנה בסטייבל אנג'יינה, או מעבר לשנה בנון-סטמי, אתה יכול בהחלט לשקול את זה, זה קלאס 2B. לא מאוד גבוה, מחכים עדיין לעוד אינפורמציה. כלומר, עדיין ברור לכולנו שזה איזשהו איזון בין רווח איסקמי לסיכון דימומי. צריך מאוד לאפיין ולבחור את החולה המתאים, שבשבילו להאריך בדאפט גיידליינס החדשים שהתפרסמו רק עכשיו, מדיינים את זה הרבה. אחד הדגשים שהם נותנים שם למשל זה לעשות re-assessment באופן מאוד מאוד קבוע. זאת אומרת, זה לא החלטה שאתה צריך לקבל ביום שאתה מצנתר את החולה.
זה החלטה שאתה צריך לשקול אותה מחדש אחרי חודש, אחרי שנה, לראות מה קרה מלך השנה הזאת, ואז לשקול באמת את הסיכון ההסכמי, לעומת הסיכון לדמם, ולהחליט אם אכן זה חולה שמתאים להמשך דאפ לאורסמן. בסדר? אוקיי. עוד בנושא אנטי-טרומבוטי, ממש לאחרונה התפרסמו, כמעט לאחרונה, שתי עבודות מאוד חשובות על השילוב בין אנטי-פלייטלטס לאנטי-קואגולנטים בחולי פרפור שעוברים בעצם צנתור התערבותי. שוב, אני חוזר רגע ממש מהר להיסטוריה, תזכרו הווסט, מחקר הולנדי קטן, סך כל 500 חולים, בדק בקרב חולים עם פרפור ו-ACS, רנדומיזציה על השולחן מיד לדואל תרפי בלבד עם קומדין פה ופלאביקס, לעומת קומדין, פלאביקס ואספירין. המחקר היה פאוד לבלידינג, ואכן נראה ירידה דרמטית בבלידינג בקומדין ופלאביקס, לעומת טריפל תרפי, ואפילו ירידה במורטליטי שהמחקר בכלל לא היה פאוד, אלא היה ממצא די מפתיע. אבל בעקבות הווסט בעצם מתפרסמים לאחרונה שני מחקרים עם נואקס. המחקר הראשון זה הפיוניר AF, מתפרסם בניו אינגלנד בשנה שעברה, בעצם שלוש זרועות, מתבסס על קסרלטו, שוב חולים עם פרפור, שעוברים צינטור 60% אלקטיבי, 40% ACS, סליחה, קסרלטו 15 מיליגרם פלוס בדרך כלל פלאביקס, כדיואל תרפי, קסרלטו 2.5 כפול 2, כמו שהיה באטלס ועכשיו לאחרונה, פלוס דאפט, אוקיי, אז טריפל תרפי לתקופה מסוימת, או קומדין כחלק מטריפל תרפי. ובעצם מה שאנחנו רואים זה ששתי הזרועות, שתי הזרועות של הקסרלטו בעצם כרוכות בירידה מאוד משמעותית בדמם בהשוואה לזרוע שהייתה standard of care פחות או יותר עד לאחרונה כטריפל תרפי עם קומדין, אספירין וטיאנופירידין בדרך כלל פלאביקס מבלי שינוי באירועים איסכמיים. כך שעושה רושם שא' בהחלט אפשר להכניס נועק למשוואה הזאת, ב' שדואל תרפי במרכיבים מסוימים ודאי סייף יותר בהשוואה לטריפל תרפי, דבר שידענו עוד קודם לכן. זה לא עונה על השאלה של כמה זמן לתת טריפל. לא אומר לבדוק שדימונים. נכון. לא. דימונים סכמים היה סקונדרי אנד פוינט. הדימונים היה פריימרי אנד פוינט. זה מחקר שהיה פאורד הדימונים, זה מחקר על 2000 ומשהו איש. 2000 ומשהו איש. הסכמי היה סקונדרי אנד פוינט, בהחלט. בסדר? וממש עכשיו מתפרסם הרידיואל PCI, מחקר דתי חזק יותר, עם פרדקסה, שוב, שלוש קבוצות, פרדקסה 150 כפול 2 עם P2Y12 בדרך כלל פלאביקס לבד, פרדקסה 110 כפול 2 עם פלאביקס לבד, או טריפל תרפי עם קומדין, אספרין ופלאביקס, משך האספרין פה הוא לפי בר מטל או DS בין חודש לשלושה. מחקר שהוא קצת ריאלי יותר, 2,700 חולים, וגם כן, ממצא מאוד דומה של ירידה מאוד משמעותית בדימומים בשתי הקבוצות שקיבלו שילוב של נועק, במקרה הזה פרדקסה, יחד עם P2Y12 בהשוואה לטריפל תרפי עם קומדין, שהטריפל תרפי פה מושך רק לחודש עד שלושה חודשים. לכן זה מחקר הרבה יותר ריאלי, אני חושב. ירידה מאוד משמעותית, שוב, מבלי הבדלים באירועים איסכמיים. אותו דבר, לא פאורד לאירועים איסכמיים, פאורד לדימומים. אז גם כן, המסר שאני מקבל מזה, זה שא', נועק זה מאוד סייף להשתמש במשוואה הזאת של טריפל, ב' דיואל ודאי סייף יותר מטריפל, לא עונה על השאלה של אם וכמה זמן צריך טריפל, בטח אחרי ACS. סטייבל כמו בווסט נראה לי הגיוני, ACS אנחנו לא יודעים כמה זמן אם בכלל צריך טריפל. הקומדין היה טריפל לחודש עד שלושה. שניים אחרים היה דיואל מההתחלה. מההתחלה, נכון. גם ב-ACS, ו-50% מהחולים פה היו ACS. אבל שוב, כשאת עושה מחקר כזה, את משווה את זה מול סטנדרד אוף קר. זה הסטנדרד אוף קר עד לפני כמה שנים. גם רגיוני שיהיה פחות דימומים, אבל זה הסטנדרד אוף קר. אין פה קבוצה של דיואל עם קומדין לבד, למשל, את צודקת. זאת אומרת, השוואה היא לא פיירית מהבחינה הזאת. בסדר? אוקיי, אני קצת תרוץ, כי אין לי עוד הרבה זמן. אני אקפוץ על זה. בוא נקפוץ. בעצם ברוב המעבדות הצנתורים שאתם מכירים, אין היום בר מטלים בכלל. יש רק DES. והסיבה היא, מכיוון שכשעברנו בעצם, אם אתם זוכרים, ב-first generation DES, היה חשש מאוד גדול מ-late stent thrombosis. Okay?
היום בסקנד ג'נריישן DES, וזה מה שאני רציתי להראות פה בכמה עבודות, לא רק שאין יותר סטנט טרומבוזיס בסקנד ג'נריישן בהשוואה ל-BMS, יש מחקרים שמראים אפילו פחות, אבל ודאי אין יותר. זאת אומרת, שיעור הסטנט טרומבוזיס בסקנד ג'נריישן New DES, הוא קטן או שווה ל-BMS, הוא בטח לא גדול יותר. ולכן אין היום מעבדות בארץ שיש להן יותר כמעט בר מטל סטנט. זה למשל, שוב, מהסקר חולים אחרי סטמי, אתם רואים פה שיעור DES, New Generation DES, Old DES, בר מטל סטנט, הרבה פחות סטנט טרומבוזיס ב-New Generation DES, גם בהשוואה לבר מטל סטנט. רק לפני שנה התפרסם מחקר סקנדינבי ענקי, שאין לי מושג בכלל למה עשו אותו, אבל כנראה הוא התחיל לפני הרבה זמן, קוראים לו ה-Nor Stent, והוא השווה בין בר מטל לדרגילוטינג סטנטס. הפלא ופלא, יש ירידה גדולה בריווסקולריזציה, כלומר בריסטנוזיס, אבל גם יש, וקשה לראות את זה מפה, פחות סטנט טרומבוזיס ב-DES לעומת בר מטל סטנט. כך שאין למעשה שום הצדקה היום להחזיק בר מטלים. פעם הטיעון של חולה שמדמה משהו כזה, ניתן לו בר מטל, פג מהעולם. מה שכן, יש לנו היום סטנטים שהם סטנטים שהם הרבה יותר יהודיים ומתכווננים לחולים בסיכון גבוה לדמם. למשל, המחקר הזה שנקרא Leaders Free, בדק סטנט נקרא Biofreedom, שהוא פולימר פרי דרג קוטד קורונרי סטנט. ספציפית נכנסו למחקר הזה חולים בסיכון גבוה, שהם בדרך כלל קונטרה אינדיקטד בכל מחקר אחר, אנמים, חולים עם טרומוציטופניה, חולים על אורל אנטיקואגוליישן וכך הלאה. מה שראו בעצם כשהשוו את הדרג קוטד הזה לבר מטל סטנט, שיש לו יתרון גם באפיקסי וגם בסייפטי. אפיקסי וסייפטי, כלומר גם סטנט טרומבוזיס וגם ריסטנוזיס, ללא עלייה בדמם, אדפט, משך אדפט היה חודש אחד בלבד בשניהם. הסטנט הזה מתחיל להיכנס לארץ, ויש יותר ויותר עבודות על סטנטים יהודיים, שיתאימו ספציפית לחולים בסיכון גבוה לדמם. אוקיי? טוב, אני לא אכנס לזה, ובעצם היום כל הגיידליינס, לכל סוגי החולים, גם ACS, גם סטמי, גם נון-סטמי, ממליצים על דרגילוטינג סטנט כ-Class 1 Indication. בכלל בר מטל יצא לחלוטין מהמשוואה הזו. בסדר. אני מבין שאמיר הולך לדבר על פיזיולוגיה, על FFR, אז אני קופץ על הקטע הזה, אני אגיע, יש לי עוד כמה דקות, אני אעבור ל-Left Main. אוקיי, אז אמיר בטח ידבר איתכם על ה-FAME 2. עוד דבר שאני מקווה שאמיר ייכנס אליו, לאחרונה שני מאמרים על IFR. IFR זה בעצם Instantaneous Wave Free Ratio, זה בעצם מערכה פיזיולוגית ללא צורך במתן אדנוזין בכלל, מתבסס בעצם על הפאזה הדיאסטולית. שתי המחקרים שזה ה-Defined Flare למעשה, הראו בעצם ש-IFR מבחינה פרוגנוסטית הוא אקוויוולנטי לחלוטין ל-FFR, זאת אומרת, ב-FFR Guided ו-IFR Guided PCI, הם שניהם אקוויוולנטיים לחלוטין לצורך בעצם פרוגנוסטיקציה של חולים שעוברים PCI. אוקיי? זה שתי עבודות שהתפרסמו ממש עכשיו בניו אינגלנד. אוקיי, וזה בעצם מוביל אותי לנושא האחרון, וזה Left Main Revascularization, ושתי העבודות הגדולות שהתפרסמו בשנה שעברה, היו האקסל והנובל, אקסל בניו אינגלנד, נובל בלנסט, שבדקו בעצם PCI לעומת בייפאס בחולים עם left main disease. אז נתחיל מהאקסל, בערך 2,000 חולים, מחקר שהוא בעיקרו אמריקאי, על ידי הקבוצה של גרג סטון, 2,000 חולים, קרוב לזה, left main disease, אין שם הגדרה, זה יכול להיות פרוקס, מיד, דיסטל, left main, אבל left main disease משמעותי, syntax score של קטן מ-32, כולם יודעים מה זה syntax score, זה score אנטומי, אוקיי, syntax score של מתחת ל-32, עם רנדומיזציה ל-PCI in science, אוקיי, לעומת bypass, כשב-30% מהמקרים היה bilateral mammary, וה-primary outcome היה death, MI ו-stroke בשלוש שנים, ומה שאנחנו רואים בעצם זה שאחרי שלוש שנים יש non-inferiority, המחקר גם תוכנן כמחקר של non-inferiority, אחרי שלוש שנים בעצם רואים ש-non-inferiority, לא רק זה, אלא בהתחלה רואים אפילו יתרון ל-PCI, לזרוע של ה-PCI באדום, הבני הזרוע של ה-cabbage, בכחול, שוב, ב-outcome של death, stroke ו-MI.
צריך לזכור, ואני אציין את זה בהמשך, שנכללו פה גם MIs שהם peri-procedural MIs, זה לא רק MIs ספונטניים, כלומר היה אפילו איזשהו יתרון ראשוני ל-PCI, אבל אחרי 3 שנים העקומות לגמרי נשתוות, ובעצם המחקר, בסופו של דבר היה מחקר של non-inferiority, לא ההבדלים בעצם בין שתי הזרועות, וגם לא ההבדלים ב-individual endpoints, לא ב-MI, לא בסטרוק, לא בתמותה, שוב אחרי 3 שנים, בהתחלה כן, אבל לא אחרי 3 שנים. אז זה היה אקסל, ניו אינגלנד. במקביל לו בעצם, גם התפרסם, וגם מוצג הנובל סטאדי, מחקר אירופאי, קצת קטן, יותר מתפרסם בלנסט, על 1,200 חולים, left main, עם כמה הבדלים מאוד מאוד משמעותיים. קודם כל, הסטנט העיקרי שהשתמשו בו, הוא סטנט שנקרא ביומטריקס, עם פולימר מתקלה. בייפס התבצע פה קצת שונה, 8% של בילטרל לימה, קאבג' ורסס PCI, 1,200 חולים, פלו-אפ ארוך יותר, וזה מאוד משמעותי, הפלו-אפ באקסל הוא של 3 שנים, הפלו-אפ בנובל הוא כבר של 5 שנים, primary endpoint כולל עוד דבר אחד מאוד מאוד חשוב, וזה רווסקולריזציה. באקסל יש לנו רק תמותה MI stroke, okay? בנובל מכניסים גם רווסקולריזציה לתוך העניין, וצריך לציין שבאופן מסורתי, רוב היתרון של בייפס לפני PCI לא בארינה של left main, הרבה פעמים הוא ברווסקולריזציה. Okay? ומה שאנחנו רואים בעצם זה יתרון מאוד משמעותי של קאבג' בכחול על PCI באדום, עם עקומות שהולכות ונפתחות עם הזמן. כלומר, בעצם ההבדלים מתחילים אחרי שנה, והקומות הולכות ונפתחות, הולכות ונפתחות. כשאם אנחנו מסתכלים פה על האנדפוינטס הספציפיים, ההבדלים הם לא במורטליטי, ההבדלים הם בעצם בכל השאר. זה הבדלים ב-MI, זה הבדלים ברווסקולריזציה, וקצת הבדלים אפילו בסטרוק. אבל בעיקר בצורך ברווסקולריזציה וב-MI, זה need for revascularization, זה MI. הפוך, סליחה, MI וזה רווסקולריזציה, זה ה-individual components בערך לאורך זמן. בעצם נשאלת השאלה למה שני מחקרים שהם יחסית contemporary מראים תוצאות כל כך שונות, מה בעצם שונה ביניהם? סך הכל אם אנחנו מסתכלים על האוכלוסיות, שנבדקו אוכלוסיות די דומות בסופו של דבר, הגיל די דומה, אחוז סכרת גבוה יותר באקסל, קצת אחוז acute coronary syndrome, syntax score טיפה יותר גבוה באקסל, שימוש מאוד גבוה של IVUS בעצם בשני המחקרים, אבל לא כאלה הבדלים דרמטיים שיכולים להסביר. הבדלים הם יותר באנדפוינט. כאמור, קודם כל הנובל מכיל repeat revascularization כאנדפוינט. האקסל לא. אפשר, אנחנו נגענו בזה קודם כשדיברנו על בהתחלת ההרצאה, אבל עדיין כשדיברנו על infarct related artery, כן או לא, אבל עדיין פה יש מכיל לאנדפוינט של הנובל גם repeat revascularization, ללא ספק תרומה משמעותית אולי להתפרדות. בית, הפלו-אפ ארוך יותר, יש הרבה שטוענים שאילו היו ממשיכים וממשיכים, אני משאר את המעקב באקסל, אתם זוכרים, העקומות היו נראות ככה, יכול להיות שבאיזשהו שלב הם גם היו מתחילות להתפצל באיזשהו שלב. פלו-אפ ארוך יותר, מה שנקודה מאוד חשובה זה הבדלים בהגדרה של MI. באקסל בעצם לקחו את כל ה-MIs, כולל peri-procedural, peri-PCI, peri-cabbage MI, בעוד שבנובל פה זה היה הגדרה שהיא יותר הגדרה קשה, שזה רק spontaneous, non-procedural MI, הגדרה יותר טהורה של MI, פחות מושפעת בעצם מה-procedure. ובסוף כאמור, different stance, science, biometrics, יש הרבה טענות ש-science הוא stand עדיף, כך שזה הסוף. זהו, אז שאלות, או שפצצתי אתכם ביותר מדי חומר?